פרשת וירא במכת הברד, מה כתוב? ויאמר אליו משה, אחרי שפרעה מתחנן למשה שיוציא מעליו את מכת הברד, ויאמר אליו משה, כצאתי את העיר, אפרוס את כפיי אל השם, הקולות יחדלון, והברד לא יהיה עוד, למען תדע כי לשם הארץ. זאת אומרת, משה מבטיח לו, אני אפרוס, אני אתפלל, ולא יהיה לכם יותר ברד. אומר רש"י, למה התורה אתה כתבה לנו כצאתי את העיר? למה הוא אומר שאני אצא מהעיר? מה הדגש כצאתי את העיר? אומר רש"י, דווקא כשאני אצא מן העיר, אבל בתוך העיר לא יתפלל משה. למה? לפי שהייתה מלאה גילולים. זאת אומרת, הוא לא יכול להתפלל בארץ מצרים, ארץ מצרים מלאה גילולים. גילולים זה עבודה זרה. אז כיוון שיש עבודה זרה, גילולים בארץ מצרים, אני לא יכול להתפלל במקום כזה. אני אצא מהעיר, לא יהיה מקום שם עבודה זרה גילולים, שם אני אוכל לעמוד ולהתפלל. כך אומר משה רבנו לפרעה. השולחן ערוך, האמת זה הרימה בהלכות תפילה, סימן צדיד אומר, כתוב לא יתפלל במלון של עובדי כוכבים. אם אדם הלך למלון שיש שם גויים, עובדי כוכבים, הכוונה שעובדי עבודה זרה, אז כתוב שלא יתפלל שם. אומר המשנה ברורה על זה, למה לא? אומר המשנה ברורה, מופיע בפניכם, שבוודאי במלון הזה יש בו גילולים ותואבות, ואין להכניס לשם דבר שבקדושה. למה? שהרי משה רבנו עליו השלום אמר, כצאתי את העיר, והוא לא רצה להתפלל במצרים, לפי שהייתה מלאה גילולים. אז אומר המשנה ברורה, מה שפסק הרימה, שאסור לו להיכנס ולהתפלל במלון של עובדי כוכבים, המקור לזה, זה אותו מקור על משה רבנו, שהוא גם יצא, ובמלון כנראה יש תועבות וגילולים, עבודה זרה, אז לכן הוא מחליט לא להתפלל במקום הזה, גם משה רבנו וגם ההלכה שאסור להתפלל במקום כזה. עכשיו השאלה, ישרה צריך לשאול. אתה אומר לי שמשה רבנו לא רצה להתפלל במקום של עבודה זרה. תגידו לי, אבל איזה מכת מדובר פה? מכת ברד. זאת אומרת, עד ברד היו כמה מכות לפני כן. ובכל זאת שמה, בא פרעה מתחנן למשה, תוריד מעלה את המכה הזאת. אז משה רבנו התפלל כבר לפני כן. למה שמה התורה לא כתבה שהוא יצא מן העיר והתפלל? במכה הראשונה צריך להגיד, הוא יצא מן העיר והתפלל, כולם, בסדר. דווקא בברד. רק בברד, עד ברד, וכאילו לפני ברד אין בעיה. מה זה? הרוב הוא יצא, לא? לא, אז הנה בואו תסתכלו. אני קורא בשפתי חכמים בפניכם. אומר שפתי חכמים, אף על פי שגם בזמן מכת הצפרדעים ומכת הערוב הייתה גם כן מצרים מלאה גילולים, אם כן, מסתמה לא היה מתפלל בתוך העיר, נכון? כנראה גם שם הוא לא התפלל. ועבל אליהם אמר, כצאתי את העיר, גם שם הוא צריך להגיד את המשפט, כצאתי את העיר. למה שם בערוב ובצפרדעים לא כתוב שהוא יוצא מן העיר? למה? אומר השפתי חכמים, יש לומר, דשם היה מתפלל למחר, והיה לו שהות להתפלל, והוא לא היה צריך לגלות את זה לפרעה כצאתי את העיר. אבל כאן, בברד, שאמר פרעה ורב והיות קולות, והיה מבקש שהברד לא ייתח ארצה, והיה רוצה שהוא לא יתמהמה יותר מדי, לכן הוא צריך לגלות לו כצאתי את העיר ולא בתוך העיר. אז אומר שפתי חכמים יש הבדל. בכל המכות האחרות, צפרדעים, מכת הרוב, מתי הוא אמר לו? שמתם לב שכתוב מחר. מחר יתפלל. בסדר, זאת מחר. אני לא צריך עכשיו להגיד לפרעה מה אני הולך לעשות ב-24 שעות האלה. אז מסתום משה רבנו יצא, ויצא מחוץ לעיר, והתפלל, והוא לא צריך לדווח לפרעה מה הוא עושה בכל 24 שעות. מחוץ לכל מצרים או מחוץ מחוץ לכוונה לעיר שמתגוררים שם האנשים, כי שם מי שמתגורר אנשים, אז יש גם את העבודה זרה שלהם. אם אני יוצא לשדה, כן, כן, זה לא, יש הבדל בין טומאת ארץ העמים, שארץ מצרים בהגדרה, או כל חוץ לארץ, יש בה טומאה. אבל זה לא טומאת גילולים, זה טומאת ארץ העמים שגזרו חכמים שהמקום הזה כל חוץ לארץ, לכן אחת ההלכות אומרת שאסור לאדם לצאת לחוץ לארץ, כהן. אסור לו לנסוע לחוץ לארץ. בנוסף להלכה שאדם רגיל אסור לו לנסוע לחוץ לארץ, חוץ משלושה דברים, ללמוד תורה, לישא אישה וכו' לפרנסתו, לכהן יש בעיה נוספת. למה אנשים היום טסים מחו"ל?
זה שיעור בנפרד, זה לא עכשיו, זה שיעור בנפרד, איך תשים, מותר, אסור, למה, כמה, זה. אני רק אומר מה הרמב"ם אמר. הרמב"ם אומר, הלכה מפורשת, ששלושה דברים מותר לצאת לחוץ לארץ. בנוסף לזה, השולחן ערוך פוסק, שאסור לכהן, הלכות אבלות, שאסור לכהן לצאת לחוץ לארץ, משום, אסור לכהן להתטמא. כיוון שבחוץ לארץ יכול להיות שאנשים קברו בכל מיני מקומות, גזרו חכמים טומאת ארץ העמים, טומאת ארץ העמים שלא נוסעים לשם, ועכשיו גם פה תשאל אותי, אז איך אני מכיר הרבה כהנים שנוסעים לחוץ לארץ? כאילו, אז עוד שאלה, אז זה גם, זה שיעור בנפרד, זה יש רבי עקיבא איגר על זה וכו', אבל בכל מקרה, אנחנו חוזרים למקרה שלנו. פה מדובר שהטומאה של מצרים היא טומאת גילולים, הכוונה עבודה זרה של המקום, אסור להתפלל במקום עבודה זרה. בנוסף לזה יש טומאת ארץ העמים, כן, לא כתוב בהלכה שאסור להתפלל בחוץ לארץ. מצאנו שכולם מתפללים, אבל במקום שיש לידך עבודה זרה זה אסור. ולכן אומר השפתי חכמים, במכת ערו, במכת צפרדע, שמה? ששם אמר משה רבנו, מחר אני מתפלל ויצא מעליכם המכה הזאת, אז עד מחר הוא בטח לא צריך לספר לפרעה מה הוא עושה בכל יום, בכל שעה, בכל דקה. אז הוא בטח יצא והכל טוב יפה. למה פה התורה מדגישה שהוא יצא מן העיר? התשובה היא, כי פה אמר לו פרעה, רב מהיות קולות, והיה מבקש שהברד לא ייתך ארצה, ואני לא רוצה שתתמהמה, הוא כאילו לחוץ, אני לא רוצה שהברד יהיה להם, זה... אז משה רבנו אומר לו, אל תהיה לחץ, חכה שנייה, אני אצא מהעיר, אני אתפלל, לא מחר. אני אעשה את זה היום עכשיו, אבל פה אני לא יכול לעשות את זה, רק מחוץ לעיר, כי פה במקום הזה יש גילולים בעבודה זרה, ולכן שם אומר השפתי חכמים, הדגש הוא דווקא כשיוצא מן העיר, התורה מזכירה את העניין הזה. זה הסבר של שפתי חכמים, יש פה כמה וכמה הסברים נוספים של ראשונים ופרשנים אחרים. בואו נראה פרשן הרמב"ן על התורה אומר, כציטוט העיר מופיע בפניכם, על דרך הפשט ייתכן לומר שהיה משה מתפלל בביתו. בדרך כלל, איפה משה רבנו היה מתפלל? בתוך הבית שלו. אז למה? ואז לכן הוא לא צריך לצאת מחוץ לעיר, כי הבית, המקום סגור, זה שיש לי עבודה זרה מחוץ לבית, זה לא נמצא במקום שאני מתפלל, וזה בסדר גמור. למה הוא לא נכנס לבית שלו? אז למה בברד זה שונה? אומר הרמב"ן, רק בפעם הזאת רצה להיות כפיו פרוסות השמיים, ויחדלו הקולות והמטר מיד, ולא ייתכן לעשות כן בעיר, על כן אמר קצתי את העיר. זאת אומרת, הוא אמר, הוא רצה לפרוס כפיים כלפי למעלה כדי להגיד שהברד שיורד, שיפסיק לרדת. אז הוא אומר בעצם ואז ממילא אני לא יכול להיות בתוך בית, אני חייב לצאת החוצה, אם יוצא החוצה יש גילולים, אז אני צריך לצאת מחוץ לעיר. זה ככה הוא מסביר הרמב"ן. בתוך הבית אין גילולים? של משה רבנו. בית של משה רבנו מתפלל, אין בעיה. עכשיו אני אומר, אבל אני רוצה בתפילה הזאת לברד, לצאת החוצה לפרוס כפיים כלפי שמיים, אז אני יוצא החוצה, מצרים גרים לידי פה, אז פה יש גילולים, ולכן אני צריך לצאת מחוץ לעיר. עכשיו בכל המכות הוא יתפלל בבית? כל המכות, זה מה שאומר הרמב"ן, כל המכות הוא יתפלל בבית, אבל במכת הבית, הוא לא צריך, אם אני מתפלל בתוך הבית, אז המבנה הסגור לא נותן לי לראות, כי הברד יורד מהשמיים, והוא רצה לפרוס כפיים, הוא אמר שנפרוס כפיים לשם, אז הרמב"ן מבין פה שכדי להרוויח בתפילה הזאת כלפי שמיא, שהברד שלו יורד מהשמיים, הוא רצה לצאת ולשאת כפיו כלפי השמיים, שזה צורת התפילה שלו, וממנו הוא אמר צריך לצאת החוצה. אני מניח שבארץ גושן לא היו גילולים, אז כאילו למה לא שם או משהו? איפה הוא היה? בגושן או אצל פרעה? הוא עכשיו אצל פרעה. הבית שלו מה? אצל פרעה? לא, אבל פרעה אמר, לפי הפירוש הראשון, פרעה לחוץ, הוא רוצה עכשיו. עד שהוא ילך לבית לארץ גושן, יתפוס את המונית וזה יגיע לשם, זה ייקח זמן. אז צריך עכשיו, אז הוא אמר לו, אני אצא מהעיר פה ואני אתפלל עליו. לפי הרמב"ן, תראה, אני אגיד לך, יש פירוש שאומר, זה הנציב אומר את זה, הנציב הוא החתם סופר, החתם סופר, אומר החתם סופר, אלה שמות בני ישראל, הבאים מצרימה, הפסוק בראשון בפרשת השבוע הקודמת, אישו ביתו באו, שואל החתם סופר, כתוב, אלה שמות בני ישראל, הבאים מצרימה, זאת אומרת, הם באים למצרימה. אחר כך כתוב, אישו ביתו באו לשון עבר. תגידו לי, פרשת שמות הם באו, בני ישראל? הם באו כבר
ויגש, וכמה שנים, הרבה שנים לפני כן. אז למה אומר החתם סופר, למה הם כתוב הבאים מצרים, הבאים אומר משתמע מהלשון, איזה אחד שקצת בדקדוק מבין ואומר לי, הבאים זה לא לשון פועל, זה לשון תואר. אז מתחיל, אבל החתם סופר, הלשון שלו הייתה, זה נראה כאילו הם באים עכשיו למצרים, אבל הם באו כבר לפני הרבה שנים. מה הפסוק הזה מופיע בספר שמות? אומר החתם סופר, אתה צודק, בהתחלה כשהם באו בפרשת ויגש, שם כתוב שאמר יעקב ליהודה, לך לארץ גושן, אומר רש"י תקים שם ישיבה ואנחנו באים לשם, אז הם גרו בארץ גושן, זה בסדר, הם יבדלו מהמצרים. אומר החתם סופר, אבל עכשיו, אחרי שמת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, אלה שמו בני ישראל הבאים מצרימה, מה הכוונה? עכשיו הם באים למצרים, הם התגוררו איתם בארץ מצרים. והוא אומר, ומה ההוכחה? מה ההוכחה? יש הוכחה פשוטה. כתוב שבמכת האחרונה, איזה מכה? בכורות, הקדוש ברוך הוא היה עובר מבית לבית. הוא אומר, זה בית? מה זה עובר מבית לבית? יש את הארץ גושן, שם השכונה של היהודים, ופה זה המצרים, אז מה זה קופץ מבית לבית? הוא אומר, זה בדיוק מה שהוא מסביר. הבאים ארץ מצרים, הם התבוללו איתם, והתחילו כל אחד לגור בשכונה עם המצרים פתאום. כאילו עכשיו יעקב אבינו לא נמצא, אף אחד לא יגיד לך מותר, אסור, אסור, מותר, ואז הוא אומר, זה הכוונה, באים מצרים. עכשיו הם באים באמת למצרים. לפני כן הם באו לארץ גושן. אז בגושן הם היו במקום אחד, בסדר. אבל עכשיו, אז יוצא שגם אם משה רבנו גר איפה שגר, או כל התושבים גרים, הם כנראה גרו בסמירות מול המצרים, מול האלילים. ולכן היה צורך ללכת ולהוציא אותה החוצה. ממש באמירה שלי, לפחות לפי מה שבא באמירה שלי, שולחן ערוך וגם משנה ברורה, שבסופו של דבר כל העיר... לא, למה? למה כתוב להתפלל במלון של עובדי כוכבים? הכוונה במלון עצמו יש עובדי כוכבים. מה רש"י כותב? אבל בתוך העיר לא יתפלל, לא בתוך השכונה, לא בתוך הבית. לא, מה זה עיר? עיר איפה שגרים אנשים. נכון, בתוך העיר, אז זה אומר שאם הוא יתפלל בבית, הוא גם יתפלל בתוך העיר. לא, אבל הבית זה אישות פרטית. העיר בעיר, באזור העיר אני לא יכול. בבית הוא כאילו עוד... כאילו משהו נפרד, כמו שאסור להתפלל במלון של עובדי כוכבים. אם אני אעבור חדר אחר, מלון צמוד לעובדי כוכבים, יש בעיה בזה? לא, כי המלון סגור. יכול להיות, פה הוא אולי מדבר על המלון, אולי המקום המרכזי של המלון, יכול להיות. מלון פעם זה היה יותר... אני אוכיח לכם, אם אתם כבר שואלים, למה לריב? בואו בלי לריב, תהפכו את הדף, תראו את העמק דבר, העמק דבר זה הנציב, זה פירוש נוסף, אבל הוא אומר את מה שאנחנו אומרים. הוא אומר עמק דבר, קצתי את העיר אפרוס את כפיי, אומר הדבר בצפרדע, הוא שואל גם את השאלה הזאת, צפרדע והערוב כתוב סתם מעתיר ולא פירש איזה מקום זה היה, והיינו מסביר, משום ששם הוא היה בבית הכנסת שמיוחד לתפילה, כמו שכתוב בפרק על פסוק כ"ב, והיה בעיר ולא היה מקום לחוש מה שהעיר מלאה גילו עובדי זרים. זאת אומרת, אם אני בבית כנסת, והבית כנסת נמצא בתוך העיר, לא, אומר הנציב, לא היה מקום לחוש למה שהעיר מלאה גילולים. כי אני בית הכנסת, מה אכפת לי מה קורה מסביב בחוץ? אבל הוא אומר, אבל כאן, במקרה של בברן, היה נדרש להעציר את המטר היורד מלמעלה, שיחדלו מלרד, אז פה הוא נדרש לפרוס את כפי משה לכפי תחת שמי הרקיע, ולכן פה הוא אומר, היה מוכרח לצאת מן העיר שהיא מלאה גילוי. זאת אומרת, אתה רואה פה מפורש שהוא אומר, שזה שהוא נמצא בתוך כנסת, בתוך מבנה, ולא אכפת לי מקום מחוץ לעיר, זה לא אכפת לי. ולכן במכת הברד שהוא יצא החוצה, ממש דומה למה שהבאנו בפירוש הקודם, אבל הוא מדגיש פה, שאם אתה במיוחד בתפילה, מקום שסגור, לא אכפת לך מה קורה בחוץ. זה ההלכה. יש כאן עוד פירוש שדעת זקנים בעלי התוספות. הרב, מה אתה מגדיר גילולים? רק עבודה זרה? כן, עבודה זרה. ולא מה? צניעות וכזה? לא. דיברו עליו, צניעות זה בלי כל קשר. פה אז אני יכול לסגור עיניים, אני יכול... פה העבודה זרה היא מקום שאי אפשר להתפלל שם. לא יכול להתפלל על עבודה זרה, כאילו, זה נראה שאתה מתפלל על עבודה זרה. זה ההלכה שאמרנו, לא להתפלל במקום שעובדי כוכבים, כי ודאי יש בו גילולים ותועבות. פה צריך להגיד מה זה התועבות שהמשנה ברורה הוסיף, תועבות, מה ההגדרה. אבל בפשטות כרגע, מה שהרש"י מדגיש, זה מדבר על עבודה זרה לכאורה. יש פה, למטה בעמוד הקודם, הראשון שלנו,
דעת הזקנים בעלי התוספות, גם פירוש על התורה, הוא כותב למה כצאתי את העיר, מה ששאלנו, הוא אומר לכן הוא צריך למטה שתי שורות האחרונות בעמוד הראשון, לכן הוא צריך לצאת מן העיר כשהוא צריך להתפלל על מכת הברד יותר משאר המכות. למה? לפי שעל מכת הברד כתוב הירא, מה כתוב? כדי שהוא אמר מי שישאיר את הצאן ואת הבקר שלו בחוץ הוא יחטוף, הברד ימית אותו. אז מה כתוב? הירא, מי שירא את השם ופחד ואמר וואלה הקדוש ברוך הוא משה רבנו אומר משהו זה מתקיים, אז הכניסו כולם את מה? את הכבשים, את הבהמות לבית, שלא בשדה, כי הוא אומר בשדה נופל. אז מי שהירא והכניסו כולם, אז יצא שעכשיו הוא אומר נתמלאה, אומר דעת זקנים, כל העיר באותה שעה גילולים. הוא אומר, מה קרה במכת הברד? זה היה שונה משאר המכות. כי הוא אמר שמי שמשאיר בחוץ אני, אז כל הירא, כל הפוחד, הכניס את הכל בפנים. ואז יוצא שעכשיו העיר ממש מלאה גילולים. אם נאמר הבהמות היו בחוץ, במרעה, אוקיי. הם היו במרעה, הרי מה זה היה בזמנם היה עבודה זרה של המצרים? הבהמות, הם היו משתרבים, אז יוצא שהבהמות, העבודה זרה היו פרוסים בשדה, במרעה, לא יודע איפה. כשאומרים להם עכשיו אנחנו יורד ברד והכל נהרס, מי שישאיר בחוץ, ומי שירא את השם מיד הכניס, והרבה יראו כנראה מהשם, אז הכל נכנס, אז עכשיו העיר נתרבתה בגילולים, אז אומר רש"י, תשמע, עכשיו יש הרבה, אי אפשר לברוח לפינות, כל המקום שאני הולך, יש שם עבודה זרה, כבשים וכולי, אז לכן הוא אמר אני צריך לצאת. זה דעת זקנים בעלי התוספות, להסביר את העניין הזה. אבל כבשים, אתה יכול אולי לראות כבשים, איך אתה מתייחס אליהם ולא איך הם מתייחסים לכבשים? מה הכוונה איך אני ואיך הם, הבנתי? כי נגיד, פסל של עבודה זרה זה בסדר, אפשר להבין שזה עבודה זרה. אוקיי. אבל בהמה אתה לאו דווקא יכול להבין שזה עבודה זרה, בהמה זה יכול להיות כל דבר, אתה יכול... בזמנם כמעט כל הכתוב שעם ישראל לקח את הכבש ושחט אותו בפניהם וכולי, מבחינתם כל בהמה זה כמו שם עבודה זרה אצלם. זה ידוע שם. זה ידוע שזה עבודה זרה, לא דווקא בהמה, כן, עד היום בהודו, בהמה, לא הייתי בהודו, אבל מספרים סיפורים מי שהיה שם. פרות עוברות על הכביש, כל המדינה עוצרת. כאילו כביש, עד שהיא תעמוד שם, היא תעמוד, כולם יעמדו, אף אחד לא יזיז אותה, אף אחד לא, כי האלילים לא מזיזים, לא זה. היה מישהו... ששופטים להם את הצרכים, לא עלינו. אז זהו, היה מישהו שסיפר לי, שהוא הלך, השבוע מישהו סיפר לי שהוא עבד בעבודה בהודו, בהייטק, לא יודע בדיוק מה הוא שם עובד, והיה חג הזה שלהם שם בהודו, ואמרו לו בוא תראה, יש לנו פה פיל, אמיתי. בוא תראה איך הוא שותה חלב, אנחנו נותנים לו חלב, הוא שותה חלב, ובוא תראה מה זה את הפסל שלנו, את האלילים שלנו, הפיל. ואז הוא לא ידע מה לעשות, מצד אחד להגיד להם לא, כן, לא. אז הוא אמר לי, תשמעו, אנחנו יהודים, אנחנו לא בשביל עבודה זרה. אז הוא אומר, הם שמעו שאתם יהודים עבודה זרה, כן, מבינים אותך, כאילו, בסדר, אל תבוא, זה בסדר. כאילו, הוא אומר, הם עצמם, כשאתה אמר להם את המשפט הזה, הם באמת אמרו, כן, היהודים לא זה. הם מכבדים כאילו? ככה הוא אמר, זה המשפט שהם אמרו לו, אבל זה הרעיון, אבל לא משנה, בכל מקרה, זה היה הפסלים, זה היה בזמנם עבודה זרה של המצרים. אבל הרב אומר, מה אכפת לי, מה בן אדם, יכול להיות שבן אדם יעבוד את השולחן, אז אני לא יכול להתפעל ליד השולחן, בסוף הכבשה אתה אוכל אותה סטייק בצהריים. מילא פסל שזה מוסכם על כולם שזה עבודה זרה. גם הבהמה, מה זה? הבהמה הפרטית שלו עובד אותה, לא הבהמה שלי. הוא עובד אותה. נכון, הוא יכול לעבוד על עבודה זרה. לא, יש שם עבודה זרה, אסור לך להתפלל במקום שיש שם עבודה זרה. לא מתפלל לעבודה זרה. לא, נכון, יש שתי דינים, זה נראה, יש לך, מסכים איתך, זה לא עבודה זרה עבורך, אבל אסור לך אתה במקום, אתה צריך להיות במקום קדוש. אז מבחינתי, שיש לי עבודה זרה במקום הזה, אני לא יכול להתפלל, זה מה שאומר, אז ההלכה אומרת. זה עבודה זרה, זה בדיוק הקטע, זה עבודה זרה בשבילו, לא בשבילי. לא, השם עבודה זרה זה מהות. לא אמרתי שאתה עובר עבודה זרה, אתה לא עובד. אתה לא מתפלל ואז אתה עובד, אתה פשוט אסור לך להיות, כמו שאסור לך להתפלל, לא יודע, סתם דוגמה, למישהו כהן, אסור לו להיכנס לבית הקברות, זה לא שהוא, הוא פשוט, המקום עצמו לא מאפשר לו, הוא קדוש, אסור לו להיכנס למקום של טמא. אתה מתפלל, אסור לך להיכנס למקום ששם עבודה זרה. עבודה זרה, אני יכול להתפלל לידה? כן.
כן, אם היא לא שם עבודה זרה, כן. לא, בגלל שמישהו עובד. כן, ואצל המצרים כמעט כל הבהמות היו עובדי עבודה זרה, ולכן... אתה הולך בטיול בשביל או משהו כזה. אז אמרתי, אנחנו לא עובדים... יש לך פרה? לא, אבל עוד פעם, אני אמרתי בדיוק. לא, אבל יש אנשים שכן עובדים אותה. מי? פה בארץ? לא, מה, בדיוק, זה בדיוק מה שאמרת, בשביל לא עובדים אותה פה. לא, הוא עובד, הוא באמת בפועל. זה בהמה שאתה יודע 100% שמישהו... הם מייחדים אותה לעבודה זרה, כן, הם לא... המצרים אומרים... ספציפית כאילו? אצלם זה כמעט הכל, אבל הם... כן, לא, הם אומרים מבחינתם, במצרים, זה הבהמות, כולם עובדי עבודה זרה, זה המקום. זה גם סימנים, הם מקסים את הבהמה. כן, אני לא יודע מה הם עושים, אבל ברור שזה חשש גדול שכל בהמה ובהמה שם עבודה זרה יש על הדבר הזה. בכל מקרה, אנחנו ממשיכים הלאה. אומר השולחן ערוך, בעמוד הבא, למעלה, יורד להלכות עבודת כוכבים, כותב ככה, כותב, שהרי כתוב במסכת עבודה זרה, מי שמכיר את ההתחלה שם, שאסור לעשות משא ומתן עם הגויים. יום אדם. ביום אדם, למה? כי יום החג, אם אתה מלווה לו כסף, אז הוא חושב שהלווית לו כסף לשם החג שלו, לשם עבודה זרה, אז לכן לא מלווים להם 3 ימים לפני, 3 ימים אחרי, כל מיני, הגמרא דנה שמה, מה מותר לי, מה אסור לי לקראת יום החג שלהם, יום האלילים שלהם. אז כתוב בשולחן ערוך, אני קורא אותו בפניכם למעלה, יש אומרים שאין כל הדברים אלו אמורים אלא באותו הזמן, אני בעמוד השני, בזמן של הגמרא, אבל בזמן הזה אומר השולחן ערוך, אינם בקיאים בטיב אלילים, לפיכך מותר לשאת ולתת עמהם ביום חגם ולהלוותם מכל שאר הדברים. זאת אומרת, השולחן ערוך אומר, היום בימים אנחנו לא יודעים מה זה האלילים שלהם, זה לא בדיוק מה שהיה פעם, אז בזה אנחנו מתירים היום ללכת ולהלוות להם ולא נלחצים מהדבר הזה שהם יעשו את זה לשם חגם. אומר הרמ"א על זה הגה, אומר הרמ"א, ואפילו נותנים המעות לכהנים. אין עושים מהם תקרובת עונוי של עבודת כוכבים, אלא הכהנים אוכלים ושותים בו. אז לכן אין בזה בעיה, כך הוא אומר, עוד הסבר. זאת אומרת לכהנים שלנו? לא, שלהם, הכהנים הזה. ועוד דאית בזה, יש בזה משום איבה. אם נפרוש את עצמנו מהם ביום חגם, והרי אנחנו שרויים ביניהם, אנחנו גרים איתם באירופה, הרי מה אומר? אנחנו גרים, ואנחנו נעשה להם קצת איזה כל מיני טריקים, כן רוצים, לא רוצים, מה רוצים, אז צריכים לשאת לתת בהם כל השנה, לכן אם ניכנס לעיר ונמצא שהם שמחים ביום חגם, ישמח עמהם משום איבה, דעה וכמחניף להם, כאילו נחליף להם, כאילו אין ברירה. בזמן הגמרא לאירופה, גם שם היו בין הגויים, גם שם יכלו לחשוש לבה היום אז הרימה פה מכריע שיש פה, זה בעיה נוספת עכשיו, בעיה נוספת משום איבה. מה קורה כשאתה נזהר משום איבה? אם יש הרבה הלכות שנוצרו משום איבה, ואנחנו בגלל זה אנחנו מקלים בזה, כי אנחנו פוחדים. למשל כתוב אסור לטפל בגוי ביום שבת, רופא, אסור לטפל. כתוב שמשום דרכי שלום, משום איבה, צריך לטפל בו. כן. כי אם אתה לא תטפל בו, אז גם שם עשו לך. אז אני נותן לך הלכה, משום איבה התירו, והיום הפוסקים אומרים בימינו היום שהאיבה, גם אם תגיד שהם לא ביחד, כאילו היום כולם יודעים מה קורה בכל מדינה ומדינה, הם שאומרו שמדינת ישראל גר וגר, אז האיבה השתנתה היום, היום האיבה זה לא רק... היום זה שונה גם, כי אתה לא בתוך הגויים, אתה יש לך... למה? יש לך ערבים, מה זאת אומרת? יש לך פה... לא, זה... אם אתה תגיד שאני... לא יום אדם כל כך. לא, אבל אם אתה אומר... לא, אני באתי לך דוגמה, שמשום איבה אני מקל דבר שהיה אסור לי לעשות. היה אסור לי לטפל בגוי בשבת, אני מחלל שבת כביכול עבור גוי, אבל כיוון שיש משום איבה, התירו. זה בסדר, אבל נגיד ספציפית להלכה הזאת. מה? נגיד חנות שיש את קריסמס של נוצרים. כן. אז כאילו, לפי ההלכה של המשנה וזה, אסור להיכנס לקנות שם, אבל תגיד אולי, כאילו, לא יודע, היום יכול להיות שאין איבה וזה. כאילו, תגיד שאתה אומר ש... מה אכפת לי מה הם חושבים עליי? לא, רגע, אז אלון, דוד אלון, אתה צודק, שאם היום, אתה יודע, להגדיר על המקרה הזה שאין איבה ולא זה, ברור שקמה מדינת ישראל, אז האיבה ירדה. זה לא מה שהיינו תחת חסות הגויים, הם היו מטפלים בך עושים. זה אומר שזה משתנה. אז זה משתנה, מה מושג איבה? יש לי איבה או אין איבה? לכן אמרתי, זה תלוי במציאות שאנחנו נמצאים איתה. הרמ"א דיבר על תקופתו הוא. אז הוא אומר את מה שאמרנו בחשבון הזה. עכשיו,
הלכה נוספת בשולחן ערוך, בהלכות עבודת כוכבים, בסימן קמ"א, מביא בשם הרימה. אגב, תסתכלו באמצע הדף שם, ותראה, זה אולי הזכרנו באחד השיעורים את הדבר הזה, וצורות, אגב כותב, צורות שמשתחווים להם, דינם כדין הצלם, ואסור בלא ביטול, אסור להגיע לאזור הזה, אם אני לא ביטלתי את העבודה זרה, זה שם עבודה זרה. אבל אותם שתולים בצוואר לזיכרון, אם מישהו לוקח צלב, שתולים לזה משרשרת צלב לזיכרון, לא מקרי צלם ומותר. אומר הרמ"א, מותר להניח משהו לזיכרון. ואז עכשיו תגידו לי, עכשיו אני אוסיף בשביל צור. מה מותר? מה זאת אומרת מותר? צור, אתה תירגע עוד דקה, אתה תקרא את התשובה עכשיו. אומר בעל שו"ת יחווה דעת. מי חיבר את יחווה דעת? לא. התפטר עם אתם. הרב עובדיה. הרב עובדיה יוסף. שו"ת יחווה דעת. כתוב הרב עובדיה יוסף. תקשיבו טוב, אני קורא לכם את הציטוט. וידוע מפורסם בשבילך. מעשה רב בזה, שהגאון הראשון לציון, רבי יעקב מאיר, אחד מראשי לציון הקודמים, קיבל מדליית זהב בצורת צלב, והיה עונדה על חזהו לכבוד ולתפארת בעת שהיה מבקר אצל הנציב העליון, ואף הצטלם עם המדליה הזאת. ואין ספק שהוא הסתמך על דברי הפוסקים הנ"ל, וכן עיקר הלכה ולמעשה. זאת אומרת, הוא אומר, ככה זה, זה לא מלכלך את היהדות טיפה שרואים רב חשוב וגדול עם צלב על ה... תגיד שהוא מתפעל אז הוא אומר, לא, אז הוא אומר, שתחווה לאפיפיור, אותו רעיון. אבל לא, הוא לא משתחווה, הוא אומר לך, דבר שאני צולע על הצוואר, לא אמרתי לך, תרוץ עכשיו מחר, תקנה לי מדליה ותתחיל להסתובב איתי פה בזה, לא אמרתי לך לעשות את זה, אני רק אומר, בדיוק כמו להתפעל ליד עבודה זרה. לא, הוא חידש פה חידוש, שאם יש לך טיליון לזיכרון והוא צלב, זה לא נקרא בגדר ההלכתי צלם של העבודה זרה, ולכן זה מותר, זה הסיבה, כי זה לא עבודה זרה. זה כמו שתגיד משום שאתה לא מתפעל ליד עבודה זרה, בגלל שלא יראו כאילו אתה מתפעל לעבודה זרה. תגיד לי, אני שואל אותך שאלה, אתה ראית, אתם מכירים רכב אלפה רומאו? איזה סמל של אלפה רומאו? צלב, אסור לקנות רכב אלפה רומאו? כן. שים תשקשין טוש, מאיפה? לא, עזוב עכשיו מה, זה אותו רעיון, מה תגיד, אסור לקנות, או אתם מכירים שתיקים היום של... תיקים של שוויצריה כזה, כן. גם בסמל... וגם בזה, אז מה, אסור לקנות את התיק? זהו, אם זה סתם לזיכרון, לכאורה אין בזה... לא, מה הזיכרון פה? נכון, זיכרון שמזכיר להם את זה, אבל זה לא, הם לא השתחוו לצלם הזה, הם לא התפללו לזה לעבודה זרה, ולכן הוא אומר, אם זה רק מה שעומד לזיכרון וליופי ולכו', אין בזה לכאורה בעיה, זה מה שהוא טוען. לפי מה שאתה אומר, נכון? לא אני אומר, מה הפוסקים אומרים? מה שהוא אומר. כן, כן. גם בתרגיל מתמטיקה וזה, אתה עושה פלוס. אתה עושה פלוס שלם ככה. נכון, אין בעיה. זה ככה. מי אמר שזה אמר? זה אמרו לך, אין בעיה, נכון, אין בעיה, לא צריך להיות בעיה. אני חושב שזה לא בסדר שרב גדול לובש... אז בכוונה הבאתי לך, שהרב עובדיה, התשובה שם הוא מעריך, אני כתבתי לך רק את השלוש שורות האחרונות של התשובה. הוא בא להוכיח שזה זיכרון, זה לא, הוא מביא הרבה פוסקים שזה לא נחשב שם עבודה זרה. הוא אומר ככה עם הדבר. נראה הכל טוב יפה, אבל אני אומר לך, כי הוא עומד מול הנציב, הוא רצה לכבד אותו כביכול. צריך לכבד אותו, מה? לא, הוא בא להיפגש איתו בפגישה, ו... שהייתה בצורת צלב. מה יעשה רב? אני לא אומר שכך צריך לעשות, אני אומר מה היה. כן, כן, נכון, אז אני אומר, זה מה שזה. שאלה, בקולנוע יש מלא פסלים, כאילו בובות כאלה. כן. אז כביכול אין בעיה. אין בזה בעיה, אין בעיה, אין בזה. הרב, לעיין בזה. לא, עוד פעם, מה זה נראה? תראה, אני מסכים איתכם, ההלכה גם כתוב בפוסקים, סתם ככה, כל בית כנסת, אסור גם שיהיה תמונות בבית הכנסת. זאת אומרת, גם תמונה של רבנים, שמופיע בזה, ואתה מתפלל, לא צריך שיהיה תמונות. אז בלי כל קשר, אם זה רב או מישהו אחר, כי זה נראה שבתפילה, אבל שוב פעם, זה רק הלכה כדי שבאמת התפילה לא תראה שאתה מתפלל ל... מתפללים בסניף נגיד שהקירות צבועים בציורים. אז זה בעיה, אם זה ציורים של משהו מסוים, יש בזה בעיה. בדרך כלל במשפחה שהיא אבלה ומתפללים בתוך הבית, אז מכסים גם את המראות וגם מכסים את התמונות שמנסות על הקירות, איפה שמתפללים שם, שזה לא יראה שמתפללת תמונה.
כן, זה כתוב בהלכה, אבל שוב פעם, זה לא דיברתי... ואם יש צלב על הקיר? זה יפה בא לצלב על הקיר. אז אתה, עוד פעם, אני אסביר, אתה מתחיל, מה... לא, זה יפה, לא רוצה לצלב על הקיר. שנייה, עוד פעם, אני חוזר ואומר. אני לא אמרתי את ההלכה הזאת, הוא אומר, הרמ"א כותב, אותם שתולים בצוואר לזיכרון, לא מקרית צלם ומותר. מה אתה רוצה ממני יותר ממה שכתוב פה? אני אומר לך ציטוט. לא, אז אני צלב על הקיר פה, ענק. לא אמרתי תשים, אני אומר לך, אם יש דבר כזה, אין איסור. אז אמרתי, אם זה תמונה בהגדרה, יש בעיה של תמונות. אם זה בהגדרה של סתם משהו תקוע שם, אז אולי אפשרי. צלב, זה לא סתם תמונה, הרב. אנחנו ממשיכים, לכן אני ידעתי שתתעוררו בזה, אבל מה לעשות, זה כתוב. זה הכבוד לגויים. זה לא יכול. לא, הוא לא מעלה בזה בעיה, אני לא מעודד שכל אחד ילך עם מדליה כזאת, לא. הרב אליהו החמיר בזה הרבה. כן, החמיר. לא, אין כיתוב. יש סיפור על הרב מרדכי אליהו, שבאמת היה בית חולים, והוא הרגיש ככה לא נוח, והוא רואה שכל דבר זה וזה, אז הוא אמר, תחבטקו מה יש פה. אין כלום, בסוף התברר שהאחות נראה לי, שהייתה מתנביאה דברים וזה, היה לה איזה משהו של צלב, כאילו, ואז הוא לרב אליהו זה ככה... הרב, נו, הרב אליהו מחלוקת. אני לא יודע, זה סיפור מה שהבאתי עכשיו, אני לא יודע מה הוא כתב, יכול להיות שהוא גם מכריע שלא לעשות זה, אני אומר לך מה ההכרעה של הרמ"א, וגם הרב עובדיה כותב מדרכה למעשה. הרב עובדיה כותב לכבוד ולתפארת. כן, ברור, לא, עוד פעם, גם הוא מסכים שאם אתה תמיד את הצלב, בואו נשתחווה לפסל הצלב, אז זה לא, מה זה? בנגיד, סתם הוא שם את זה משהו, זה לא נחשב, זה לא, אל תיבהל, כאילו, הוא אומר, אל תיבהל. גם היום זה לא נראה לי מה שהיה לפני 5 שנים. בוא נראה, נספיק קצת כמה דקות, יש פה, אז אני אמשיך בזה, בעניין הזה, תסתכלו פה, אתה רואה, יש כבר צלצול בדרך, אז בואו נראה כדי שנספיק עוד כמה דברים חשובים. תהפכו את הדף, יש פה רמ"א נוסף, כתוב שאסור לעשות שותפות עם גויים. למה? שמא אתה רוצה עכשיו לריב איתו, הוא לקח כסף, לא לקח כסף, תשביע אותו, ואז הוא יישבע על עבודה זרה, ואנחנו לא רוצים שהוא יישבע עבודה זרה. אז אומר השולחן הרמ"א, תסתכלו ברמ"א למטה, יש מקלים בעשיית שותפות עם הכותים בזמן הזה, משום שאין הכותים בזמן הזה נשבעים בעבודת אלילים, ואף על גב שמזכירים עבודה זרה, כל מקום כוונתם לעושה שמיים וארץ, אלא שמשתפים שם שמיים ודבר אחר, ולא מצינו שיש בזה משום לפני ולא ציון מכשול. זאת אומרת, היום הגויים לא אומרים עבודה זרה, משהו אחר, הם משתפים שם שמיים עם דבר אחר. הנצרות בעיקרון משתפת, אומרת ישו והקדוש ברוך הוא. אז יש מין בשני דברים, הם לא אומרים אין הקדוש ברוך הוא. גם האסלאם אומרים את זה. לא, האסלאם אומרים שיש הקדוש ברוך הוא. נכון, אבל הם עובדים אותו בצורה אחרת. הם עובדים אותו לפי מה שהם עובדים, אבל הם לא אומרים אין אלוקים. אללהו אכבר, יש אלוקים מבחינתם. הם אומרים את זה. אז זה אומר הרמ"א, אם לפני עיוור לא תיתן מכשול, ומה? ואז הוא אומר, כי הרי הם לא מוזרים על השיתוף. אומר הרמ"א, הגויים לא מוזהרים על שיתוף, לעשות שיתוף. עכשיו, אני לא רוצה, הרב, שאלה, אז כאילו אסור לגרום לגוי להישבע בשם עבודה זרה שלו, זה כאילו... סתם ככה אסור לגרום, הוא אומר היום בימינו שהם משתפים דבר אחר עם זה, אז אין בזה בעיה כי זה לא עבודה זרה. בדרך כלל בבתי משפט שאתה בא, אז אומרים תשים את היד על הספר. לא, סתם ככה להישבע, לא, הגוי מדבר, הגוי נשבע, לא אתה נשבע. לא, אבל אני כאילו, נגיד אם אני תובע גוי, אז הוא אומר, אם אתה נשבע, אם הוא יישבע, כיוון שהוא נשבע בשם עבודת אלילים, כיוון שמשתפים שם שמיים דבר אחר, אז אני לא אומר שהדבר הזה הוא שם איסור עליהם, כך אומר הרמ"א. כאילו מחלוקת. למה מחלוקת כרגע? שולחן ערוך לא... כרגע הבאתי לא, רק הבאתי את הרמ"א, שולחן ערוך לא דיבר על זה. נכון, לפי הרמ"א לא, נכון? גם לנוצרים. נכון, ואז פה אני רוצה שלא תלכו בבית ככה עם הרמ"א בלבד, יש את השו"ת הנודע ביהודה, שמביא, אני לא ארחיב את הדברים שהוא אומר, כי אנחנו כבר אחרי הזמן. הנודע ביהודה מביא שאלה של חכם אחד ששאל אותו, ואני אגיד בקצרה קצת את המילים שלו, הוא אומר שעם ישראל כשחטאו בחטא העגל, כתוב מלמד שהם הבו לאלוקות הרבה. כשהם עשו חטא העגל, הם עשו הרבה אלוקים. מה הם אמרו? אלה אלוקיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. אומרת הגמרא בסנהדרין, העלוך, לא כתוב העלך בלשון יחיד. מה צריך להיות? אם זה העגל,
אלה אלוהיך ישראל אשר העלך מארץ מצרים. לא אמרו העלך, מה אמרו? העלוך. מי העלוך? מי? כאילו הקדוש ברוך הוא עם העגל ביחד. זאת אומרת, הם עשו שיתוף, כאילו גם וגם. אז אומר הלשון באמת הגמרא, אלמלא הוו שהעלוך, אם לא היה בתורה כתוב את האות וו, הייתה כליה על עם ישראל, כי הם אמרו בקדוש ברוך הוא, אלא מה? כיוון שהם אמרו אלה העלוך, זה פחות חמור. זה פחות חמור, הם לא התכוונו שאין השם, יש השם, אבל גם היה מישהו שעזר לו, חטא העגל עזר לו, ככה הגמרא דורשת. ועל זה שואל אותו חכם את הנודע ביהודה, אז למה כתוב אשר תשרפון באש? צריך לשרוף את העבודה זרה. אם אתה אומר שהעבודה זרה היא שיתוף, ואתה אומר אין בעיה של שיתוף, אז מה הבעיה וכו' וכו'. ואז לא יאריך בזה, מי שיסתכל בפנים יראה את הנודע ביהודה, רק אני אגיד לעמוד אחרון, בשורה הרביעית שם למעלה. הנה אני אומר שהחכם הזה קשר חבל בחבל ונימה בנימה. הוא אומר מנהלן לחכם הזה שאין הנוכרים מצווים על השיתוף. מה זה, מאיפה המצאת את זה? ככה אומר הנודע ביהודה. אף שדבר זה מורגל בפני כך חכמים, אני שומע הרבה חכמים שאומרים את זה, כאילו מי אמר את זה גם? הרמ"א אמר את זה, אז הרבה חכמים אמרו, אם זה שיתוף בין עבודה זרה, אין בזה בעיה. אז הוא אומר, אני יגעתי, שורה חמישית שמה, יגעתי ולא מצאתי, דבר זה לא בשני התלמודים, לא בבלי ולא ירושלמי. חיפשתי בגוגל, אומר הנודע ביהודה, את כל הבבלי, את כל הירושלמי, אני אומר את זה כי הוא לא אין גוגל והוא ידע, הוא אמר אני עברתי לכל הבבלי, לכל ירושלמי, אין דבר כזה, אין הלכה כזאת, וגם לא מצאתי בשום ראשון, אחד מהראשונים לא אומר את זה, ואם זה נכון מה שאתם אומרים, אז איך הרמב"ם בהלכות מלכים לא כתב את זה? הרמב"ם היה צריך להגיד, גויים שעושים שיתוף זה וזה, זה מותר, לא, הרמב"ם לא אמר את זה, לכן אומר הנודע ביהודה, ודאי וודאי שמה? שיש בזה בעיה של נצרות שעושה את הבעיה, יש בזה עניין של עבודה זרה. ולכן מכאן נובעת גם ההלכה למעשה, אם מותר להיכנס לכנסייה, אז ההלכה פוסקים בהלכה שאסור להיכנס לכנסייה ששם עושים עבודה זרה וכו', לחשוש אולי שגם לנו נודע ביהודה וכו', ולעומת זה להיכנס למסגד, זה מותר. אין בזה בעיה של עבודה זרה, כי הם גם מאמינים באל אחד. להיכנס, בדיוק. אז להתפלל שם, אנחנו, אתם יודעים, מערת המכפלה, קבר יצחק, לא פתוח כל הזמן, וזה מסגד. זה שהם לקחו לנו את זה והחליטו שהם עושים מסגד זה משהו אחר, אבל בעיקרון שם מתפללים במקום שלהם. אז אין באיזה, אם היה עבודה זרה, אולי הייתה קצת בעיה מסוימת. נעצור כאן, שר כוח לכולם. הרב בדיוק היום, אז כאילו אסור לגרום לגוי להישבע בשם עבודה זרה שלו, זה כאילו... סתם ככה אסור לגרום, הוא אומר היום בימינו שהם משתפים דבר אחר עם זה, אז אין בזה בעיה כי זה לא עבודה זרה. בדרך כלל בבתי משפט שאתה בא, אז אומרים תשים את היד על הספר. לא, סתם ככה להישבע, לא, הגוי מדבר, הגוי נשבע, לא אתה נשבע. לא, אבל אני כאילו, נגיד אם אני תובע גוי, אז הוא אומר, אם אתה נשבע, אם הוא יישבע, כיוון שהוא נשבע בשם עבודת אלילים, כיוון שמשתפים שם שמיים דבר אחר, אז אני לא אומר שהדבר הזה הוא שם איסור עליהם, כך אומר הרמ"א. כאילו מחלוקת. למה מחלוקת כרגע? שולחן ערוך לא... כרגע הבאתי לא, רק הבאתי את הרמ"א, שולחן ערוך לא דיבר על זה. נכון, לפי הרמ"א לא, נכון? גם לנוצרים. נכון, ואז פה אני רוצה שלא תלכו בבית ככה עם הרמ"א בלבד, יש את השו"ת הנודע ביהודה, שמביא, אני לא ארחיב את הדברים שהוא אומר, כי אנחנו כבר אחרי הזמן. הנודע ביהודה מביא שאלה של חכם אחד ששאל אותו, ואני אגיד בקצרה קצת את המילים שלו, הוא אומר שעם ישראל כשחטאו בחטא העגל, כתוב מלמד שהם הבו לאלוקות הרבה. כשהם עשו חטא העגל, הם עשו הרבה אלוקים. מה הם אמרו? אלה אלוקיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. אומרת הגמרא בסנהדרין, העלוך, לא כתוב העלך בלשון יחיד. מה צריך להיות? אם זה העגל, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלך מארץ מצרים. לא אמרו העלך, מה אמרו? העלוך. מי העלוך? מי? כאילו הקדוש ברוך הוא עם העגל ביחד. זאת אומרת, הם עשו שיתוף, כאילו גם וגם. אז אומר הלשון באמת הגמרא, אלמלא הוו שהעלוך, אם לא היה בתורה כתוב את האות וו, הייתה כליה על עם ישראל, כי הם אמרו בקדוש ברוך הוא, אלא מה?
כיוון שהם אמרו אלה אלוך, זה פחות חמור כאילו. זה פחות חמור, הם לא התכוונו שאין השם, יש השם, אבל גם היה מישהו שעזר לו, חטא העגל עזר לו, ככה הגמרא דורשת. ועל זה שואל אותו חכם את הנודע ביהודה, אז למה כתוב אשר תשרפון באש? צריך לשרוף את העבודה זרה, אם אתה אומר שהעבודה זרה היא שיתוף, ואתה אומר אין בעיה של שיתוף, אז מה הבעיה וכו' וכו'. ואז לא יאריך בזה, מי שיסתכל בפנים יראה את הנודע ביהודה, רק אני אגיד לעמוד אחרון, בשורה הרביעית שם למעלה, הנה אני אומר שהחכם הזה קשר חבל בחבל ונימה בנימה, הוא אומר מנהלן לחכם הזה שאין הנוכרים מצווים על השיתוף. מה זה, מאיפה המצאת את זה? ככה אומר הנודע ביהודה. אף שדבר זה מורגל בפני כך חכמים, אני שומע הרבה חכמים שאומרים את זה, כאילו מי אמר את זה גם? הרי מה אמר את זה? אז הרבה חכמים אמרו, אם זה שיתוף בין עבודה זרה, אין בזה בעיה. אז הוא אומר, אני יגעתי, שורה חמישית שמה, יגעתי ולא מצאתי, דבר זה לא בשני התלמודים, לא בבלי ולא ירושלמי. חיפשתי בגוגל, אומר הנודע ביהודה, את כל הבבלי, את כל הירושלמי, אני אומר את זה כי הוא לא אין גוגל והוא ידע, הוא אמר אני עברתי לכל הבבלי, לכל ירושלמי, אין דבר כזה, אין הלכה כזאת, וגם לא מצאתי בשום ראשון, אחד מהראשונים לא אומר את זה, ואם זה נכון מה שאתם אומרים, אז איך הרמב"ם בהלכות מלכים לא כתב את זה? הרמב"ם היה צריך להגיד, גויים שעושים שיתוף זה וזה, זה מותר, לא, הרמב"ם לא אמר את זה, לכן אומר הנודע ביהודה, ודאי וודאי שמה? שיש בזה בעיה של נצרות שעושה את הבעיה, יש בזה עניין של עבודה זרה. ולכן, מכאן נובעת גם ההלכה למעשה, אם מותר להיכנס לכנסייה, אז ההלכה פוסקים בהלכה, שאסור להיכנס לכנסייה ששם עושים עבודה זרה וכו', לחשוש אולי שגם לנו נודע ביהודה וכו', ולעומת זה להיכנס למסגד, זה מותר. זה, אין בזה בעיה של עבודה זרה, כי הם גם מאמינים באל אחד. להיכנס, בדיוק. הרב. אז להתפלל שם, אנחנו, אתם יודעים, מערת המכפלה, קבר יצחק, לא פתוח כל הזמן, וזה מסגד. זה שהם לקחו לנו את זה והחליטו שהם עושים מסגד זה משהו אחר, אבל בעיקרון שם מתפללים במקום שלהם. אז אין באיזה, אם היה עבודה זרה, אולי הייתה קצת בעיה מסוימת. נעצור כאן, שר כוח לכולם. הרב בדיוק היום, הרב